תקשיבו לדבר הזה, שתכירו את דודי פטימר, הוא מכיר המוזיקה של ננה 10, והוא מקבל לביתו את שלל הדברים הבאים ביניהם. זהו, זה הסוף שלך, נכון? מוות? אני יודע איפה אתה גר, אתה מת. תודה רבה לימי. אני יודע איפה אתה גר, אייל גולן, תמיד המלך. זה כבר היה פיזית אצלך בבית, אבל זה הצטרף לעשרות הודעות באתר הפייסבוק שלך. אס-אמסים. אס-אמסים. על זה שאתה לא תקבע מי אייל גולן וכמה הוא טוב, בגלל שורה בביקורת בעיקר, שאומרת אייל גולן אולי כבר לא המלך, כך כתבת בביקורת מוזיקלית. כן, תראה, הביקורות שאני כותב זה ביקורות, זה לא פעם ראשונה שאני כותב על אייל גולן. כן. אני גם מפרגן, אני מעריך, אישית אני מעריך את המוזיקה שלו, כי גדלתי עליה בזמנו, אבל זה לא פעם ראשונה שאני מפרגן וזה לא פעם ראשונה שאני כותל. ולא, אף פעם לא, זה לא הגיע לרמות כאלה של אובדן שליטה ברשת. כן. שזה יכול להיות גם, זה גלש לממדים שאני אפילו לא שיערתי. ימנים מול שמאלנים, מזרחים מול... זהו, זה הגיע שם למקום הזה, נכון? כן. של אשכנזים מול מזרחים. זה לא קשור בכלל. וימנים מול... כן. מול שמאלנים. כי מה אמרו שאתה אשכנזי ואיך אתה אמז? קראו לי זבל אשכנזי ואני מזרחי. מזרחי משני הצדדים. כן, משני הצדדים. אוקיי. תגיד, מה עשית כשזה קרה? כי ללכת למשטרה זה דבר אחד, לדבר עם אנשיו של אייל גולן שאולי נסו להרגיע את הרוחות, ניסית? כן, פנינו אליהם גם מן ה-10 לליאם הפקות, והם אמרו שהם מגנים את הנושא הזה, אבל העובדה שהאלבום הוא הצלחה, ועם זה אי אפשר להתווכח. אבל הם נכנסו ופרסמו משהו ב... לא, אמרו שלא שווה להתייחס ממה שהבנתי. זאת אומרת שהם אומרים שהתעלמות נכונה יותר. כן. בוא נראה כמה מהתגובות שאתה קיבלת, זה היה איפה, באתר עצמו, נכון? באתר של ננה 10, כן. השבוע אתה מת. זה אס-אמס. כן, זה אס-אמס שאתה קיבלת, אוקיי? נרצח אותך, אייל גולן המלך, אתה זל, מאחל את כל מי שמדבר על אייל גולן שימותו לו הילדים. זה בפייסבוק. נרצחו אותו כמה שאתה מהר. זה אגב עם שם, אני ראיתי את זה. זה עם שם חשוף, כן, זה מישהי שלא מסתיר את השם שלה. אגב, היום, אתה יודע, אפשר להגיש תביעות גם בבית משפט על דברים כאלה. אז כתבת שהוא לא המלך, מה עוד כתבת על התקליט שהם לא... כתבתי שהאלבום, זה לא אלבום רווי קלאסיקות, שזה לא... היום הזמרים כבר מחפשים את הכיוון, כי הם כבר איבדו את הדרך המוזיקלית, וכתבתי שזה לא אחד האלבומים החזקים שלו, יהיו בו שירים שישארו לנצח נצחים. כמה זה מלחיץ אותך הדבר הזה, וכמה תחשוב בביקורת הבאה לפני שתכתוב מילה כזו? אני אגיד לך, קודם כל, להלחיץ זה פחות מלחיץ אותי, זה יותר מקומם שפוגעים בחופש הביטוי העיתונאי. לא, אבל האם תחשוב פעמיים בפעם הבאה שאני? אני לא אחשוב פעמיים, כי מדובר בלכתוב את האמת. כאילו, מבחינתי כמובן. בצד שלך שלך. בצד שלי כמובן, לא מצד שלך. טוב, תראה, אני חייב להודות שלפעמים יש מבקרים, שאתה סתם, אני צוחקת, שהכעס על מבקרים הוא נורא גדול, אבל זה לא מגיע מצד אייל גולן, זה מגיע מצד אייל גולן. כמובן, אין פה שום דבר נגד אייל גולן. דודו טופז עשה כאלה דבר או שניים, כולל שבירת משקפיים, אם אני לא טועה, והליכה לביתו, לשניצר, והליכה הביתה לרענן שקד. זוהי תגובת ליאם הפקות, הם אומרים, אנו בליאם הפקות הופתענו מאוד לשמוע על המקרה המזעזע והעצוב, ומגנים כל אלימות מכל סוג שהיא. כל ביקורת מקובלת עלינו, לגופו של עניין, הדיסק הכפול החדש של אייל גולן הוא הצלחה אדירה, ועם הצלחה לא מתווכחים. אוקיי. וואה, מה זה עם הצלחה לא מתווכחים? לפעמים כן. תרגיש טוב, ומקווה שבאמת הכל סרק סרק. חג שמח שלכם. חג שמח, אמן, ותשמור על עצמך. עתידי. תודה.